אותם היומן הראשון בעיניים, ובמרקע עולה כבר היומן השני. הפעם מוקדש כולו לנושא בריאות, לרגל שבוע הבריאות. מרי, בוקר טוב. אנחנו פה בהכשר לשבוע הבריאות. והיינו רוצים פשוט שתספרי לחברים מה מתרחש במרפאה. באופן כללי זה טיפול בחולים, בפציעות למיניהם, והרבה עבודה מונעת. כיום היינו פה והיו בדיקות שחזרו משחפת. כל כמה זמן אתם עושים בדיקות מהסוג הזה? זה בעצם נעשה פעם בשנה. זה תבחין מנטו נקרא, ונעשה בכיתות ז' ח' ט'. אילו הם בדיקות נוספות אתם עושים פעם בשנה או כבדיקה מונעת? מה שנעשה עכשיו בעצם, הבוקר ראיתם גם בדיקות דם שנעשו, בעצם נעשים כל ראשון ורביעי, אבל עיקר המוזמנים, רוב המוזמנים היו היום לבדיקות, מה שאנחנו עושים, מניעה. אלה בדיקות כלליות שכוללות בדיקות דם, צואה, אק"ג, בדיקת רופא, בדיקה כללית, בדיקות מניעה כמו שאמרתי, וקודם כל אנחנו רואים לפי התוצאות, חוזרות תוצאות מסוימות, למשל סוכר גבוה בדם, אז אנחנו הולכים על הכיוון הזה, או שומנים גבוהים בדם, אז מטפלים בכיוון של השומנים, או לחץ דם שמתגלה באופן מקרי גבוה, אז הוא מטופל בהתאם. אנחנו דוקרים את החולה, לוקחים לו טיפת דם, הטיפת דם מחכים 30 שניות, אז הטיפת מתייבשת, אני מנגבת אותה, ואחרי עוד 40 שניות, כלומר 70 שניות, יש לי כאילו את הערך המדויק, אז אני מכניסה את זה למחשב, והוא קורא את הסוכר באופן עצמאי. איפה מכניסים את זה? תכף, אסור לי לפתוח פה את החלון, כי אז הערכים יכולים להשתנות. שניות אני מכניסה את זה לפה, יש פה חלון כזה, כשהטיפת דם מופנית לכיוון של הגייגר המונה, פה, אני סוגרת. עכשיו זה ממשיך לעבוד עד 89, ב-89 נראה את הערך המדויק של הסוכר. כאשר יש הפניה לרופא, איך אתן מחליטות, או כיצד מתבצעת ההחלטה מי מגיע לרופא ומי לא מגיע לרופא? קודם כל אחד יכול להגיע לרופא, אם בא חבר ואומר לי, מבקש ממני, אני רוצה להתקבל לרופא ולא רוצה לפרט את הסיבה, אז אין שום בעיה, הוא נכנס לרופא, זכותו להיכנס לרופא. דבר שני, אנחנו משתדלות לסנן דברים שלא צריכים להגיע לרופא, שאנחנו יכולות לפתור לבד בעצמנו. והחבר מקבל טיפול, ומאחר ובמידה והוא לא מרוצה, והוא חוזר אלינו שנית, אז אין בעיה, הוא מתקבל לרופא. כמובן, בעיות אקוטיות נכנסות בלי שום ספק לרופא. אחות תורנית, למחרת בבוקר צריכה לקום ולהגיע למרפאה. כן, ברור. גם אם הייתה פעילות במשך הלילה, אם יש איזשהו מקרה 4 לפנות בוקר, אז האחות תיסע איתו אפילו לבית חולים, תחזור חזרה ותתייצב בעבודה כרגיל. היינו רוצים להסביר לחברים מה תפקידה של פקידה רפואית. אז התפקיד שלי הוא למיין את התורים שיש לאנשים לקופות חולים למיניהם ולמרפאות למיניהם. הם מקבלים תורים, אני מסדרת אותם, יש לי ספר שאני שמה שומרת אותם ואני מסדרת להם את הטופסים. ומה שחשוב שאנשים ידעו ושיהיו מודעים שלבתי חולים היום אסור לנסוע בלי טופס. היום אני שומע את המושג פדיקור ויודע עליו שני דברים. ראשית, פירושו עידון הרגליים, כלומר טיפול, הסרת יבלות ודאגה לרווחת כפות הרגליים וציפורניהם. כמה זמן את כבר עושה את זה מהם? 8 שנים. 8 שנים? כן. למדת את זה או ש... למדתי את זה בחיפה. כמה זמן למדת? פעם בשבוע במשך 8 חודשים. אנשים שבאים בדרך כלל עם בעיות, זה לא באים רק לפינוק. לרוב זה ממש בעיות של יבלות קשות וציפורניים שחודרות לבשר וקוץ שקוראים לזה במקצוע זה היבלת היותר עמוקה
ואור קשה שיש בפרסום. יש לנו כמה אנשים פה שבאים פעם בשבועיים, כי פשוט אם לא לטפל בהם לא יכולים לדרוך. זאת אומרת, אנשים יותר מבוגרים. הבעיות שלהם הם יותר, בתדירות יותר גבוהה שצריכים להגיע אליהם? בהחלט. כמה ימים בשבוע את עושה את זה? אני עובדת פעמיים בשבוע, שני ורביעי, בימים שאני לא במרכולית. אבל זה לא תמיד מספיק להגיע לכולם. זה קשה כי זו אוכלוסייה די גדולה. יש גם חיילים שלפעמים באים בשבת והם צריכים עזרה ראשונה ואני נותן את זה מחוץ לשעות שמקובל, אבל אני לא יכולה להשאיר חייל שמרגיש שהוא לא יכול לדרוך, לשלוח אותו בחזרה לצבא ולעזור לי. מה את עושה לחייל? זה יבלות בדרך כלל? בדרך כלל אחרי מסע קשה אז הם באים והם לא יכולים לדרוך. רפלקסולוגיה היא כנראה בתחום הרפואה האלטרנטיבית. לאחר בחינת הנושא מהיבטיו השונים, הוחלט שאיננו מאשרים פניות לטיפולים מכל סוג שהוא, הרופא כראש הצוות ועמו האחיות והפיזיותרפיסטיות אינם רואים עצמם ברי סמכה להפנות או לאשר טיפולים מתחום הרפואה האלטרנטיבית. מעתה ואילך לא יענו פניות לטיפולים בתחום זה. אני עושה טיפול רפלקסולוגי לראובן. ראובן הגיע בגלל בעיות של כתף. טוענים שהרגל זה איבר סומטוטופי של הגוף, זאת אומרת, כף הרגל משקף את הגוף. את הרפלקסולוגיה גילו בשלושה מקומות בעולם, כמעט בו זמנית. אצל הפרעונים במצרים, אצל האינקה, ובמזרח אצל היפנים, סינים. זו שיטה שאומרת שהגוף משתקף בכף הרגל. זאת אומרת, כף הרגל זה איבר סומטוטופי. בכף הרגל, בכף הרגל, בלחיצות אנחנו מסוגלים לעורר ולשפר ולאזן איברים פנימיים וחיצוניים בגוף שלנו. המצב התקין או הלא תקין מתגלה על ידי לחיצות. כשאני לוחץ על מקומות מסוימים ואני מרגיש שיש שם קריסטלים שהם כל מיני מינרלים ופסולות של הגוף, סימן שאותו איבר לא מאוזן. ואז על ידי לחיצות מניסים את אותו קריסטל והגוף אמור להגיע לאיזון ולמצב תקין. התחלתי ללמוד בערך לפני שנתיים. התחלתי לעשות פה ברפלקסולוגיה בערך לפני שנה. באים אליי חברים 3 פעמים בשבוע. זה טוב לכאבי גב, כתפיים נאמר, הפרעות בעיכול, כאבי ראש, אנשים עם אולקוס במצב לא חמור, אלא אולקוס שלא צריך עדיין טיפול התערבות כירורגית, ניתן גם כן. כמובן שאותם אנשים יצטרכו גם לשמור על המשך של דיאטה ושאר הדברים שהרופא אומר. לדעתי זה לא בא במקום הרפואה הרגילה, זה פשוט בא כעזר לרפואה הרגילה. פיזיותרפיה היא ריפוי פיזיקלי, שנועד להשפיע על הגוף באמצעים פיזיקליים. דקלה נולדה קיצור קל בשריר הצוואר. אנחנו רוצים להאריך אותו, את השריר הזה, שיחזור למצב הנורמלי שלו. ובצד השני, השריר המוערך שפחות עובד, ללמד אותו לעבוד כמו שצריך. נכון? הראש והמנח של הראש מאוד חשוב להתפתחות של התינוק. ההתפתחות מתחילה מהראש ולמטה לרגליים. בשבוע האחרון אנחנו עובדים איתה עם שיטה קצת יותר אגרסיבית, שהיא צריכה לעבוד בעצמה מאוד קשה, ובאמת מאז אנחנו רואים התקדמות. כשתופסים דבר כזה בגיל כל כך רך, הטיפול הוא יותר קצר מאשר... הרבה יותר קצר. יש מחקרים שאם תופסים את זה לפני 12 שבועות, אז הטיפול הוא הרבה יותר מהיר, ואם זה אחרי 3 חודשים, או הילד הגיע לטיפול בסיבה זו או אחרת אחרי 3 חודשים,
אז הטיפול הוא מאוד מתמשך ולא תמיד מצליחים לגמרי להתגבר על הבעיה הזאת. אנו אל השיניים. למי שאוכל ואינו נותן לעצמו דין וחשבון, ולמי שמסתכל בראי ואינו מבחין, כדאי שנזכיר. שמשון, בוקר טוב. בוקר טוב. כחלק משבוע הבריאות הגענו למרפאת שיניים. והיינו רוצים לשאול כמה שאלות בנוגע לטיפול שיניים. מה גורם לכך שישנם אנשים שכמות החולים בשיניים שלהם היא בתדירות יותר גבוהה, ישנם כאלה שבתדירות יותר נמוכה? לפי דעתי יש שני גורמים חשובים. גורם הראשון זה הגורם הגנטי. כלומר, יש אנשים שנולדו עם שיניים עמידות יותר ויש עם שיניים חלשות יותר. הגורם השני זה ההיגיינה. אם שומרים על היגיינה, אז גם אלו שהשיניים שלהם מראש לא כל כך טובות, יכולים להימנע מהרבה צרות שהיו נגרמים עם ההזנחה שהם מזניחים. איך הטיפול בארץ לעומת מדינות אחרות, כמו נניח ארצות הברית, או להשוות את זה למדינה שלא כל כך מתקדמת? איך היינו עומדים בסולם של 1-10? הטיפול בארץ הוא מאוד מורכב. כיוון שבארץ יש רמות שונות של רפואת שיניים. יש רופאים מארצות שונות ובבתי ספר שונים שלמדו בצורה שונה ועם ידע שונה. איך הטיפול בקיבוץ לעומת בעיר? אני יודע לגבי רמת יוחנן, הטיפול הוא טוב מאוד. ויש שיפור ניכר מה שעינת התחילה לעבוד, ויש שיננית, שזה ניכר מאוד במצב של הפיות. האבן שמצטברת על השיניים גורמת לחספוס. החספוס הזה נתפס על לכלוך, והחיידקים מתיישבים על זה, וזה גורם לדלקות חניכיים ולעששת בשיניים. ברגע שהשיניים חלקות, אין אבן, הרבה פחות לכלוך מצטבר. ואז הרבה יותר קל לנקות, ונפתר את הבעיה. את הכתבה על צמחי המרפא הוספנו לאחר סגירת היומן. צמחי המרפא במשך מאות שנים או אלפי שנים הם היוו את הרפואה לאורך כל ההיסטוריה. רק היום לקחו את אותם חומרים שנמצאים בתוך הצמחים, הפרידו אותם, מיצו אותם והכניסו אותם לכדורים השונים בצורה מרוכזת וממוינת. והיום לאט חוזרים חזרה אל אותם צמחים כדי להפיק את התכונות שלהם בדרך הטבעית שלהם. אני לא רופא ואני לא רוצה שנצא מהמפגש הזה עם איזה שהם רצפטים כתחליף לרפואה. מה שחשוב לזכור שהצמחים לא מזיקים, אבל הם מועילים. ואם קצת נכיר אותם, נוכל להיעזר בהם כלוואי לתרופות הרגילות. השבטים, או אפילו העמים שלא מרחוק באו מתרבויות פרימיטיביות או יותר פשוטות, עדיין ממשיכים להשתמש. אנחנו יודעים בארץ שלנו כל אותם אוכלוסין שבאו ממרוקו, צפון אפריקה, ארצות ערב וגם אירופה, משתמשים ולא עוזבים ולא נוטשים את אותם תרופות סבתא שכנראה באמת עוזרות. ריח מאוד טוב. חלק מהירקות האלה אני מזהה, חלקם אני לא מזהה. מה נמצא כאן במרק? זהו מרק סרפד, שהוא מורכב גם מירקות רגילים, תפוחי אדמה, כרובית, בצל, חובזה מהצומח הטבעי וסרפד. האם יש לו איזשהן תכונות רפואיות למרק הזה? יש לו, אבל בשבילנו הוא בעיקר טעים. טוב, אז הוצאנו את המרק מהסיר. מטעים. אז אפשר לראות שאפשר לעשות מרק טוב גם מעשבים וגם מירקות שמגדלים בלי כימיקלים. איך המרק, חבר'ה? טוב, בסדר. כך או כך.
חשובה לנו הבריאות, ללא תיק, יבשה או רשרוש בלב. שנהיה כולנו בקו הבריאות, שלא נדע כאב ומחלה, ונזכה לשלמות גוף הנפש. אחרונים, תודה לכל העושים במלאכת היומן, ולהתראות ביומן הבא.